צהריים טובים לכולם. יש נציב מאוד מעניין בפרשת וישלח. זה לגבי המאבק שיש בין יעקב והאיש המסתורי שחזל מזהים אותו בתור המלאך של עשיו. אז נאבקו, ובמהלך של ההיאבקות, אז התורה אומרת שיעקב נפצע בכף ירחו, והנציב אומר שזה לא בגלל שהמלאך היה יותר חזק, אלא בגלל שזה היה מעין עונש. למה שיעקב יענש? אז הנציב אומר ככה, שיעקב היה ידוע בתור מישהו שהוא איש השלום. לחיות עם אדם כזה כמו לבן, שכל הזמן רימה אותו ומרמה לו את החיים, ובכל אופן היה יכול בכל אופן להיות איתו 20 שנה ולא לנקום בו, אז זה מראה שהאישיות של יעקב הייתה אישיות שכל הזמן שואפת להרמוניה ולשלום. ולכן הנציב אומר שאנחנו מצפים שמישהו שיש לו כישרון מיוחד, שיש לו אישיות ככה ששופעת בשלום, אנחנו תובעים ממנו שיתייחס במידה קדושה כזה של שלום. וכאשר המלאך רצה כבר להתנתק ולהיכנע ולהגיד שזהו, זה מספיק, הוא היה צריך לשחרר את המלאך, והוא לא עשה את זה, המשיך להילחם בו, כמו שמדויק בפסוקים שכתוב שם פעמיים את המילים בברכו אמו, ולכן הוא נהנה שהוא נפצע. מזה אנחנו לומדים משהו נפלא על האתוס של ניצחון לגבי יהודים. אנחנו נלחמים ממש עם כל הכוח, כדי להוכיח שאנחנו מנצחים, שאנחנו צודקים, שיש לנו תורה וצריכים במסירות נפש להיאבק על זה שזה נכון. אבל מצד שני, אנחנו לא צריכים כל הזמן, כשאנחנו נכונים, כשאנחנו מנצחים, לשים פצע, להדים מלח על הפצע ולמרמר את אלו שהפסידו, להראות, הנה, אתם רואים, אתם הפסדתם. וזה מה שקרה אצל יעקב. הוא היה צריך לתת למלאך של עשיו להשתחרר, ולא להמשיך להיאבק. אני רוצה לשתף אתכם בעוד דוגמה אחת מעניינת, שאנחנו יודעים שבפרשת קורח, אז המנהיגות של משה, וגם כן העניין של הכהונה של אהרון, אז היו 250 אנשים שעיררו על הכהונה של אהרון, והם הביאו קורבנות, 250 אנשים, כל הקורבן שלהם, הם נשרפו, הם הביאו קטורת בצלחות ככה של קערות של נחושת, ובפרשה כתוב שהיו צריכים לקחת את הקערות של נחושת, להטיח אותם, ואחר כך לשים את הפחים האלה, ריקועי פחים, לעשות את זה מכסה למזבח. והמכסה היה, הזה היה צריך להיות אות לכל אחד שרואה את המכסה, שאהרון הוא צודק, הוא הכהן, ואי אפשר לערער על הכהונה. אז האור החיים אומר ממש דבר נפלא, לא יאמן. הוא אומר שכשאנחנו מסתכלים על הפסוקים, אנחנו שמים לב שמי היה צריך להכין את הכיסוי למזבח, דווקא אלעזר הכהן, הבן של אהרון הכהן. אז הוא שואל, למה לא אהרון הכהן? הרי כל התפקידים, כל עוד אהרון היה חי, הוא היה עושה את העבודות. ולמה פה אלעזר עשה? אז האור החיים מסביר, כי אהרון, הוא היה בעל הדבר, הוא היה מנצח. אז זה לא יפה שהמנצח, הוא בעצמו יוצר איזה סמל שהוא המנצח והשני הפסיד. כן, נכון, הוא המנצח. ונכון, הוא אסור לו להיכנע. אבל לעשות סמל שהוא המנצח, דווקא הבן עושה ולא אהרון עצמו שהוא המנצח. זה אחד מן המסרים הגדולים שאצלנו, אז
החלק של הניצחון, זה לא בא מתוך להיות נקמן, אלא מזה שאנחנו צודקים, כן? ולא צריכים דווקא לעשות סמלים, כן, על ידינו שאנחנו צודקים והם טועים.